הערב אנחנו עושים בדיקת חמץ וגם ביטול חמץ. בדיקת חמץ, אנחנו מתפללים בזמן הבדיקת חמץ להעביר גלולים מן הארץ ועלילים קורות יקרתון. ומי שמתבונן ומסתכל ככה מלמעלה, אז באמת רואה שאנחנו נמצאים בתהליך עולמי מאז יציאת מצרים ועד היום, שהאלילים קרות יקרתון וכל הרשעה כולה כעשן תכלה. הרשעה בעולם הולכת וקלה. אבל יש דבר שאדם צריך לזכור. בבדיקת חמץ אתה אומר שכל מה שהחמץ הוא כאפרה דארה. מה פירוש כאפרה דארה? אם התחבאה איזה, אחרי שבדקתי את כל החמץ וחיפשתי כל החמץ בבית, אם יש איזה חתיכת חמץ נמצאת במקום שלא ראיתי, אני בעיני רוחי זה כמו אפר. בפועל זה לא כמו אפר. יש לך איזה שקית ביסלי, התחבאת מתחת לספה. זה לא אפר, זה ביסלי, זה טעים, זה יפה, זה בסדר, זה שווה כסף. אבל אם אתה בראש שלך מחשיב את זה כמו אפר, אתה לא עובר על זה על בל יראה או בל ימצא. למה? כי אתה עכשיו בדעתך אין לזה ערך חשיבות. וזה יסוד גדול. אדם לפעמים יש לו איזה בעיה. הוא יכול כל הזמן לישון איתה, לקום איתה, לאכול את הלב, יהיה לאולקוס בסוף. אבל הוא יכול להחליט, אני שם את זה בצד. דאגה בלב איש, בלב איש יסיכנה. מה זה יסיכנה? יש יסיכנה, יספר. יש אומרת הגמרא יסיכנה, יסיכנה מדעתו, או ישכנה, יעשה אותה קטנה, אל תנפח אותה ותעשה אותה פיל. זה דעה, בדעת שלך אתה יכול לתקן עולם, אחר כך גם לפעול בסדר המעשה. יהי רצון נזכה לתקן עולם במלכות שדי, וכל בני בשר יקרו בשמך, אמן ואמן.